מלבדו, מלוא כל הארץ כבודו, הקדוש ברוך הוא מלך ואני עבדו. אלא על אבינו שבשמיים, חייב תקרות הקדוש ברוך הוא מצמיד כל אחת מאיתנו, כל אחד ואחת מעם ישראל, במסלול שנדע שהכל מנהלה. אם בורא עולם, אוכתי, לא יהיה לך כלום, יהיה לך הכל. בלי בורא עולם, יהיה לך הכל, אין לך כלום. היום התקשרה אליי מישהי, בוכה לי הרבנית, תעשי טובה, אני יודעת שאת לא כל כך נוהגת, אבל בשבילי. מה קרה אחותי? מה בשבילי? אומרת, אומרת לי אותה אישה, תשמעי, הבן שלי, לא יכולה להגיד את המילה הזאת, הולך עם גברים. מספרת לי שהבן אדם הזה, מכיתה א', הילד המוכשר של הכיתה, של הבית ספר, למד 5 שנים באוניברסיטה, פה בבית גוריון, חיות יקרות עם תואר שני, בן אדם משכיל, מלומד, אבל הוא לא הולך לו משום דבר, לא הולך לו. אומרת לי, תשמעי, עד כמה הקדוש ברוך הוא מדבר איתו, והוא לא מבין את זה. היה בבאר שבע, לא מצא עבודה, עם תואר שני, אדם משכיל, אדם מלומד, אדם עם כישרונות אדירים, לא מצא עבודה, עבר לתל אביב שם לקהילה של כל החבר'ה האלה, המתוקים. אחיות יקרות, עבר לשם, לא רק שלא מצא עבודה, כל העבודות שהציעו לו זה או פועל ניקיון או מאבטח. אמר, אני עם תואר שני, פועל ניקיון, אני עם תואר שני, מאבטח. בסוף בניסית כביכול, מצא עבודה מה? עוזרת גננת. הבן אדם מתוסכל, לא יודע, רוצה לדבר עם הרבנית, רוצה, אולי אני אעזור לו. אחיות יקרות, רק הוא יכול לעזור לו. השתבח שמו לעד. זה עולם הפוך, אבל הבנים שלך לא יודעים לא מימינם, לא משמאלם, יפה, הרבה ילדה שלי. אחיות יקרות, מי שמתבוננת באמת בימים האלה, קדוש ברוך הוא מביא אותנו שנדע פרנסה מנהלה. אוכתי, הזיווג שלך מנהלה, כבר דיחמה לי מי שאני רוצה, נשמה טובה שלי. מה נשמע? נראית כמו חזן. גם טוב. התגעגעתי, כל הטלפון, מסננת, צריך לעשות שלומות בית. אז... שמעו? רבנית, אין לי מקום. עליי נכתב השיר, אין לי יום אביב, אין לי לילה. שבי, הנה, פה תפוס. אחיות יקרות, באמת מי שמתבוננת, הקדוש ברוך הוא נותן לכל אחת להבין שהכל מבורא עולם, וחבל לי מישהי הרבנית, תשמעי אם אני אעשה את הצעד הזה, שנשמור אתכן ילדות שלי. אם אני אעשה את הצעד הזה, איך אני אסתדר עם שידוך? מה יהיה עם שידוך? אבא תן לי, איך אני אסתדר עם שידוך? מה יהיה עוד כמה? נשמה שלי, הקדוש ברוך הוא מראה לנו בימים האלה, הכל זה בורא עולם. מי שתזכה לקבל באמת את כל הסימנים, את כל האיתותים, באמת הקדוש ברוך הוא מאותת לנו חזק, תזכה לניסים ונפלאות. ואני אגיד לכם משהו, אחד הדברים שמאוד מפריעים ככה להתקדמות שלנו, להצלחה בחיים, זה ההתהפכויות שלנו. אנחנו נתונות להרבה התהפכויות, להרבה שינויים במצבי רוח. את יכולה רגע אחת להיות מה זה שמחה, מה זה מאושרת, מה זה מרגישה, זהו, רק $1,000,000 של החיים. רגע אחרי, חרב עליך עולמך, חושך, עצבות, דיכאון, מרה שחורה, עופר הבוחר, אילן גשדרת. כן, אני אמרה שהיא רוצה. תחילה. כן, סיפנש. אמר. זה שלי התיק ממה. שנוצ'ו? כן, כן. תזכרו רחל.
יוכבד, נושה, בת, בניתה, רוחמה? רחנה. בסדר. הייתי קרוב אשתו של הרב, מצב לא כל כך טוב. הביאו אותה לבית החולים, הרב בצרי. כן, הרב בצרי. היא זקוקה לרחמי שמיים. בוא נקרא פרק תהילים, כולנו כאן לרפואתה, ומי שיכול לקבל ככה איזה קבלה, באמת האנשים האלה, הרב בצרי והרבנים, זה יחידי סגולה. שתדעו לכם שבאמת זכינו להיות תחת חסותם, אנשים גדולים, וזה זכות להוסיף להם זכויות. אז מי שיכולה ככה קבלה קטנה, ברכת אשר יצא מתוך הכתב, נטילת ידיים להקפיד יותר, ברכת מזון, ברכה, צניעות, מה שכל אחת יכולה לזכות הרבנית שבמצב לא טוב, תבוא עליכם ברכה. בואו נקרא ביחד שיר למעלות ביחד. שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ. אל יתן למות רגליך, אל ינום שומרך, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אדוני שומרך, אדוני צילך על יד ימינך, יומם השמש לא יככה וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. שהפרק תהילים הזה יהיה, והשיעור, כן, מי שיכולה ב-SMS. שיהיה לרפואתה של איך קוראים לה? רחל יוכבד. רחל, מה זה? רחל יוכבד. רחל יוכבד, עוד שם. נושה. רגע, מה זה? רחל או רחל? שלוש? רחל יוכבד, נושה, בת, בניתה, רחנה. שהקדוש ברוך הוא זכות עם רחל, זכות כל הצדיקים, מלא עליה ברחמים גדולים. ישלח לה השם רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, אל נא רפאנה לה, זכות הרבים, זכות כל הצדיקים, זכות כל השיעורים, והשיעור הזה יעמוד לה לחיים טובים ושלום, בשורות טובות, ישועות, נחמות השם ותן מעליה כל הגזרות הקשות בעזרת השם להצלחת אליהו בן פני, דוד בן פני, בעזרת השם, ברכה, הצלחה, ישועות, ניסים ונפלאות ולכל עם ישראל. אחיות יקרות, אחד הדברים שבאמת מפריעים לנו ככה להגיע לאושר, להצלחה בחיים, זה ההתהפכויות שלנו. אנחנו נתונות להרבה שינויים במצבי הרוח, להרבה התהפכויות, איך אומרים ברחוב, יום אסל, יום בסל, והלוואי וזה היה יום אסל, יום בסל, כי את יודעת להתכונן, אז היום היה ככה, מחר יהיה ככה בסדר מבחינת עצמך מראש. אחיות יקרות, כל רגע את יכולה להתהפך, רואים את זה מאוד בזוגיות. אישה יכולה רגע אחד באת לאהוב את בעלה, מרגישה שרוצה להשקיע בו כל עולמה, ורגע אחרי אומרת, רגע, מה נסגר? מה אני בכלל עושה פה? מה אני ולא למוגבל הזה? ואמא שלו אמרו לה ואחותה אמר שלה, מה אני עושה פה בכלל? יום חמישי התקשר לה איזה בן אדם, איזה שלום בית שככה נפסקת בו הרבה זמן. התקשר אליי, זהו הרבנית, אני לא יכול יותר, לא יכול, אני מתגרש, די, נשבר לי, נמאס לי, אישה הזאת, אישה רעה, יראו לה, אני לא יכול, כל הזמן מתהפכת, כל הזמן משתנה, לא יכול, זהו הרבנית, התחיל לגמור עליה את כל הלב, מה אגיד לכם, קלל אותה, משמיץ אותה בזה, ואני ככה מנסה להרגיע אותו, תשמע, תרגע, בסדר, עכשיו היא בפיצוצית, תן לה להירגע, עזוב אותה, אל תלחץ, יהיה בסדר, שום דבר. זה היה יום 52 בלילה, אמרתי, וואו, אני צריכה עכשיו להיכנס לשלום בית, צריכה לקום לבשל לשבת, מה אני אעשה עם הזוג הזה? אמרתי, אם אני אספיק אני אתקשר, אבל לא היה לי זמן. מה זה כל השבת, אני עם היד על הדופק, שהכל יהיה בסדר שם, בטח שם, האטום של איראן נפל שם השבת הזאת. מה זה? אמרתי, בטח איזה בלגן, כי הוא כל כך צעק וקילל וזהו, אין תקווה, אין סיכוי, אין שום דבר. יום ראשון אני מתקשרת, נו, מה קורה, מה נשמע? אומר לי, הרבנית, אני אגיד לך את האמת, אין כמו אשתי. מה רע על אשתי? אמרתי לו, מה? כמעט נפלתי מהרגליים. אמרתי לו, מה? תחזור, חזור שלי? מה כפרה על מי? אומר לי, אשתי אשת חיל אמיתית. אמרתי, יום חמישי עשתה לי כיף, מה קרה? אחיות יקרות, אנחנו נתונים להרבה שינויים במצבי, הרבה התהפכויות. זה מזכיר לי,
היה איזה בחור אחד, אדם אחד, נכנס לרופא שיניים, אמר לו, תגיד דוקטור, כמה עולה הקירה? אמר לו, הקירה 400 שקל. אמר לו, דוקטור, אתה לא חושב שהגזמת? 400 שקל להוציא שן, 400 שקל. אמר לו, אתה יודע מה, בשבילך 300 שקל. אמר לו, בסדר, אבל דוקטור, 300 שקל, אתה יודע כמה שעות עבודה, מה ביקשתי? להוציא שן, לא חומר, לא כלום. 300 שקל. אמר לו, תקשיב טוב, אם זה יהיה בלי הרדמה, 250 שקל. אמר לו, בסדר, ותר על ההרדמה, אבל 250 שקל להוציא שן, זה הכל להוציא איזה שן, אומר לו, אתה יודע מה, אם תבוא מחוץ לשעות העבודה, שאני קצת עייף, לא רואה הכי טוב, לא רואה איפה אני בדיוק נוגע, אני לא בפוקוס מה שנקרא, אני אעגל לך את זה ל-200 שקל. אמר לו, בסדר, מתי שאתה רוצה בפוקוס, לא פוקוס, רואה, מתי שתרצה אני מגיע. אבל עדיין, 200 שקל יקר, אתה לא חושב להוציא שן וזה. אמר לו, אתה יודע מה, אם זה יהיה מצוות ככה, בלי כל הכלים וזה, שלא צריך רק סטרליזציה בתהליכים, אתה יודע מה, יאללה, בשבילך 150 שקל, האבו כמונה הזה, אומר לו, בסדר, שיהיה עם צוות, אין בעיה, אבל עדיין 150 שקל להוציא שן, 150. אומר לו, אתה יודע מה, אם המנקה שלי יעשה לך את זה 50 שקל, לא רוצה לשמוע מילה. אמר לו, זה מתאים לי, תקבע תור לאשתי בבקשה. אחיות יקרות, הרבה פעמים בעל מרגיש, אדם מרגיש שהוא רוצה לתת את כל העולם לאשתו. רגע אחרי רוצה לשלוח אותה לרופא שיניים. מזכיר לי, הייתה איזו אישה, שאלה את בעלה, בובי, תגיד לי, חמוד שלי, כמה אני שווה בשבילך? אמר, אני אגיד לך את האמת, מרחוק $1,000,000, מקרוב את צריכה להביא לי 20 שקל. אחיות יקרות, אומרים... משהו של היום? כן. ממפעל הפיס התקשרו לי מישהו, ואמרו לו, אתה רוצה לעשות מנוי מפעל הפיס? ואז הבחור אמר, יש לי מפעל הפיס בבית, מה אני צריך לעשות? ואז הבחורה הייתה אומרת, זו פעם ראשונה שאני שומעת את זה. במפעל הפיס. כן, תכוון אליה, לאישה. לאישה יפה, אביעד הנמג'לה, מה שנקרא. אחיות יקרות, אומרים המקובלים, השורש של כל השינויים במצבי הרוח, של כל ההתהפכויות, של החוסר יציבות, נובעת מקום אחד, חוסר התבוננות. שאדם חי עולם של מקרה, הכל במקרה. אחיות יקרות, אדם ככל שהוא יתבונן בכל דבר ודבר, ומה זה התבוננות? רגע, יש בורא עולם, יש מישהו שנותן לי פה מסר, נותן לי פה איזה עיתות. אחיות יקרות, אדם ככל שהוא יתבונן, התבוננות זה מלשון בינה, ובניין, ההתבוננות בונה לאדם את הבינה שלה, איך לבנות את החיים ואת בניין החיים. ככל שהאדם יחיה אלוקים, ככל שכל דבר נראה, רגע, יש בורא עולם, ואיך אומרים חז"ל, אין אדם נוקף אצבע מלמטה עד שמכריזים מלמעלה. אדם, החיות שלי, תכניסו טוב טוב לראש, לא יכול לעשות ככה באצבע, אם לא בשמיים נתנו רשות, ואם בשמיים נתנו רשות זה בורא עולם, זה לא אדם. אדם שחי ככה יש לו חיים יציבים, יש לו חיי שקט, חיי שלווה, וזה על ידי התבוננות. כל דבר רגע בורא עולם. אדם שלא חי בורא עולם, לא חי התבוננות, כל דבר מפיל אותו לקרשים. כל דבר מפיל אותו לקרנטים, ובמיוחד כמו שאמרתי, הקדוש ברוך הוא מצעיד אותנו במסלול שנדע שאין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים, שנבין באמת שעם בורא עולם הכל. אדם היום שמנותק מבורא עולם, אדם שלא רואה את אלוקים על כל דבר, זה אדם שהוא בקריסת מערכות. קשרה אליי מישהי השבוע, מזל טוב לכלה שלנו, השם ישמור אותך, השם ישמור אותך, איזה אור, איזה אור. ערב טוב, חודש טוב צדיקות. אשריכן בנות ישראל, אשריכן, אשריכן צדיקות. קשרה אליי מישהי ב2 בלילה, אומרת לי, תשמעי הרבנית, יש לי שכנה, אמא שלה התאבדה, והיא כבר 4 פעמים ניסתה להתאבד, היום תפסתי אותה בפעם החמישית, הרבנית את חייבת לדבר איתה. לא רוצה לחיות. מה קרה? האישה הזאת נשואה פעם שנייה, אמא ל5 ילדים, תינוקת בת 11 חודשים, התינוקת בת 11 חודשים אין לה עגלה. תינוקת, אין עגלה לאישה. אין מה לאכול, הבעל עזב אותה לפני הלידה עם 5 ילדים, תינוקת. מה זה? הגיעה למסקנה, מה יש לי לחיות? אמא שלי הלכה ככה בהתאבדות, יאללה, גם אני אתאבד דמות החיים, מה יש לי לחיות? אומרת לי, הרבנית, את חייבת לדבר איתה. אמרתי, תבין, דבר איתה. ראיתי קרות, באמת, אומרת לי, תשמעי, אני הרבנית, אני כופרת, אני לא מאמינה,
היא אמרה לי, דברי עם רבנית, אמרתי, אני לא מאמינה לא ברבנית ולא בנעליים ולא בשטויות, אבל בשביל הכבוד של השכנה שלי אני מדברת איתך, בשביל הכבוד שלה. תשמעי, אני לא מאמינה, אם ככה יתחזרו אליי החיים, וככה לאמא שלי שהייתה צריכה להתאבד, אני לא מאמינה שיש אלוקים. אם האלוקים לא היה קורא את כל זה. אמרתי לה, נשמה שלי, תקשיבי לי טוב טוב. יש לך שתי אפשרויות, ואני אומרת את זה לכל אחת, בכל רגע, בכל שנייה, תזכרו את המילים האלה. אוכתי, בכל מצב בחיים אמרתי לה, יש לך שתי אפשרויות, או להתמודד עם המציאות, או להתמוטט מהמציאות. להתמוטט, לשבור כלים, מתגרשת, לא יכולה יותר, לא מדברת איתה, מראה לזאת, עושה לזאת, לא נותן שום דבר. זה עוד יותר שבר, עוד יותר חושך, עוד יותר חורבן. להתעודד, איך אפשר להתעודד? אישה אין לה מה לאכול, אין לה עגלה, 11 חודשים יש לה ילדה, אין לה עגלה. איך אפשר להתעודד? כוח של אמונה. כוח של אמונה שהכל לטובה, מי יודע איזה גזרה, איזה דבר, והקדוש ברוך הוא בצער הזה מפרד. אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים. אדם שמחובר לשם, אני אגיד לכם משהו, החיות שלי. עצם החיבור לבורא עולם ממלא את האדם בתעצומות נפש, בכוחות כאלה שאי אפשר לתאר במילים. אי אפשר לתאר במילים. אני ככה אומר לה, תקשיבי טוב, נשמה, עד היום ניסית הכל חוץ מת הדבר העיקרי, זה לפנות לריבונות העולם, לאבאלה. תקשיבי לי טוב, בואי מה יש לך להפסיד. תתחילי להתחבר, תני לבורא עולם, אבאלה תעזור לי, דברי איתו, תבקשי, את תראי ישועות. היא ככה הגיבה בספקות, אבל ככה נגמרה השיחה, שיהיה חודש טוב, בשורות טובות. חיות יקרות כמו מתקשרת אליי השכנה, מקשרת, היא אומרת לי, את לא מבינה, הרבנית, מה את עשית? זה לא אני, זה בורא עולם, עצם זה שאדם מתחבר לאלוקים זה הכל. היא אומרת לי, תשמעי, היא רק נתקע ממך את הטלפון, היא חייכה כזה חיוך שלא ראיתי את החודשים מחייכת. היא פתאום אומרת, היא רואה ורוד, עד עכשיו הכל חר מודר בו, הכל על הפנים שחור משחור, פתאום אומרת, תשמעי, אני רואה ורוד, אני רואה, פתאום טוב לי, על מה להתאבד? איך חשבתי על שטות כזאת ככה לשיר ילדים? היא אומרת, תשמעי, האישה הזאת הלכה לבית, ואיך היא אמרה לי, הרבנית, אמרתי מה יש לי להפסיד, כמו שאמרתי, פניתי לבורא עולם, ואמרת לו, תשמע אלוקים, אני פונה אליך כמו שהרבנית אמרה, היא אמרה, קוראים לך אבאלה, תעזור לי, אין לי מה לאכול בבית, אין לי למחר פרוסת לחם, אין לי מטרנה, אין לי טיפולים, אין לי עגלה לילדה, החשבונות מעוקלים, הכרטיס אשראי חסום כבר המון זמן, אין כלום, אין לי אפילו איזה אור בקצה המנהרה. אבאלה, תראה לי שאתה קיים, תראה לי שאתה אוהב אותי כמו שאומרת לי הרבנית. היא אומרת לי כמה בבוקר, היא אומרת, זה הלילה הראשון שהיא ישנה בלי מחשבות, בלי חשבונות, בלי בינה, בלי רמה, בלי צ'חפלקה. לילה הראשון כמו תינוק אחרי שדיברה עם בורא עולם נרדמה. היא קמה בבוקר, עלה לה מחשבה בראש, מה יש לי לעשות? יש לי כרטיס אשראי, אומנם הוא חסום, יאללה נעשה את המקצת, נעשה, ככה עלה לרעיון. אומרת לך, קודם כל חנות לקנות עגלה. אמנם עגלה הכי פשוטה, 350 שקל, אבל לפחות שיהיה לה במה לסחוב את הילדה, ילדה בת 11 חודשים. היא אומרת, היא מגיעה לקופה, כולה רועדת, אומרת לו, אבאלה. כולה רועדת, כרטיס חסום בחודשים, חשבון מעוקל. מי שיודעת שלא תדעו מה זה חשבון מעוקל, חשבון מעוקל, אין מצב שעובר כרטיס אשראי. היא אומרת, היא נותנת לה, מוכרת את הכרטיס, היא מעבירה, תוך 2 דקות יוצא אדם. היא אומרת, קיבלתי את ההלכה, היא רק התאפקה כדי לא להגיד משהו שלא יהיה לה בעיות שם בחנות. לקחה את העגלה, יצאה, אמרה לו, אבאלה, שיחקת אותה, אבל אין לחם בבית, עוד קיבוץ אחד. נכנסה למכולת, קטע קצת חלבי, קצת דברים. היא אומרת, יוצאת שוב את הכרטיס, אומר, בורא עולם, אבאלה, בבקשה, מעביר את הכרטיס, עובר. היא אומרת לי, תשמעי, הרבנית, יש אלוקים. יש לנו באמת, אבאלה, זה כוח של אדם באמת שמתחבר. תדע, מתחבר לבורא עולם בימים האלה. אנחנו רואות הרבה קשיים, הרבה ניסיונות, הרבה בעיות. חיות יקרות, בלי אלוקים אי אפשר בימים האלה, שתדע לכם. מי שלא תלמד את עצמה על כל דבר בעלך, זרק לך משהו, נשמה, את רוצה לבנות את הזוגיות שלך? איך הייתי אתמול בהרצאה באשדוד? אז מישהי באה, אומרת לי, תשמעי הרבנית, אני נשואה 3 חודשים, יש לי תינוקת בת 8 חודשים, אל תשאלי אותי איך. ובאתי פה, אמרתי, מה יש לי להפסיד? כי מחר אני הולכת לרבנות. בעלי מקלל אותי, פגע בי, אני לא יכולה לסלוח לו, אני לא יכולה, הלב שלי שותה דם, איך אני יכולה להתגבר?
התחלתי להסביר, השיעור איך היא אמרה לי לכבודה, זה לכבוד כל אחד, כי זה המציאות של כל אחד מאיתנו. אומרת לי, תשמעי איך אני חמתי האמונה. השם אמר לו כלל, אין אדם לוקח את האצבע מלמטה, עד שמכריזים מלמעלה. מי יודע, אולי מגיע לך איזה גזרה, איזה איסורים אחרים. ברוך השם שהוא קילל אותך, זה האיסורים שלך, ולא דבר אחר. היא אומרת לי, תשמעי הרבנית, כבר יש לי כוח. אומרת, אני הולכת לבנות איך תדבר, אני הולכת לשפוך באמת את מה שמפריע. אחריות יקרות, עצם החיבור, עצם זה שאת חושבת אלוקים, זה ממלא אותך בתעצומות, בכוחות נפש אדירים. אספר לכם עוד משהו. בחג, בכל המועד, הילדים שלי מאוד ככה לחצו שנלך לספארי. אני שונאת ללכת לראות חיות, זה שנאת חיי. מה יש לראות חיות? לראות בני אדם, הרצאות, שלומי בית, אקשן, יריות, מכות, ציצי. לא אוהבת, מה יש לעשות לראות החיות? ללכת לבית קילומטר בשעה ולראות את החיות המעמדות. אבל הם, מה אם מנו איתך לנו ספארי הרבה זמן? אמרתי, טוב, יאללה, תעלו, הולכים לספארי. אחיות יקרות, אנחנו הולכים שם, אני ככה כל הדרך חושבת בבאסה, מה אני עושה? עכשיו, הם עסוקים בחיות ונהנים. אני, מה יש לי לעשות? זה שעות של ללכת ברגל, בוא נלכת ברגל. מה אני עושה? אמרתי, השם, אבל תעזור לי להעביר שם את הזמן. אני מגיעה לשם, חבל לא לקחתי את כולכם איתי. הייתה כל אחת קבלת שיחה אישית, כמה זמן שהיא רצתה. הנה הבעייתית הגיעה. אחיות יקרות, הגענו שם, הכלוב הראשון היה לא פחות לא יותר של העטלפים, אחים שעממים בעולם כביכול. אבל לא יודעת, הגעתי שם, וילדים מתלהבים. לא, אסור להכין את החיות. זה מסכן את בריאותם, ככה כתוב. איזה ממושמעים אנחנו ממש. אחיות יקרות, אנחנו מגיעים שם לכלוב של העטלפים, אחרי מסתכלת, פתאום אני מסתכלת ככה, יותר ככה לעומק בהתבוננות, וואו, מה רבו? מעשיך השם. את רואה איזה יצורות כזה כמו עכבר, עם כנפיים מסורטטות. את רואה איך הוא ככה קופץ עם הידיים, הרגליים, לוקח את הפוח, אוכל. אחרי אמרתי, וואי, שבר שמך לאדם עליהם, וואי. אני אומרת לכם, אחר כך הלכנו לתוכים. איזה צבעים, הטורקי, זצר לו בכתוב, אמרתי, וואי, שבר שמך עליהם. אני אומרת לכם, כל חיה מה רבו מעשיך השם. הרגשתי רק ההתבוננות הזאת. אני אומרת לכם, הרגשתי שם בעננים כזה, הרגשתי כולי מאושרת, כאילו אני נמצאת לא יודעת בגן עדן, בלכה ליד הקופים והפילים והג'ירפות. אבל החיות יקרות זה עוצמה של אדם שמחובר לשם, חברת לשם, זה אושר, זה שמחה, זה תענוג. וכל מה שאנחנו מתהפכות והשינויים של מצבי רוח, נשמה שלי, אם יש לך את זה, סימן שאת לא מחוברת. סימן שאת לא חיה מספיק בורא עולם, את חיה יותר מקריות, עולם של מקרה. איך מספרים על הרב שך? תראה מה זה התבוננות. במה אפשר לראות את אלוקים? לא בגדול, בדברים הכי קטנים. מספרים על הרב שך שיום אחד הוא אכל תפוז. ותוך כדי שהוא מקלף ככה את התפוז כדי לאכול, התלמידים ככה יושבים מסביבו, הוא אומר לתלמידים, בניי, תדעו לכם שאני רואה את הקדוש ברוך הוא בתוך התפוז. מסתכלים עליו התלמידים, שהוא אתה רואה את אלוקים בתוך התפוז, מה זה יש בתפוז? זה מראה אלוקים חיים? מה זה מה, איך אתה רואה את אלוקים בתפוז בדיוק? מה, איך אתה רואה? אמר להם, נשאל אתכם שאלה, תגידו לי, באיזה צבע התפוז? מה אתן אומרות? מה הצבע של התפוז? כתום. לבן. רחלי, אל תעני בכלל שאלות כאלה, כי רק יעיד על האינטליגנציה הגבוהה. מה אתן אומרות? מה הצבע האמיתי של התפוז? עד שאמרת תשובה נכונה, מהר חזר בך. ירוק. ירוק. זה הסתם. הצבע האמיתי של התפוז זה ירוק. רק מה, התפוז אומר הרב שך, הוא מאוד אינטליגנט. כל זמן שהוא בוסר, שהוא לא ראוי למאכל, הוא לא רוצה שיקטפו אותו ויזרקו אותו. הוא לא רוצה, אז הוא משדר לכולם, אני ירוק, אני בוסר, אני לא ראוי למאכל, אל תיגעו בי, אל תקטפו, חבל, זה ילך סתם להשפעה. אחרי שהוא ראוי למאכל, אחרי שהוא כבר מבושל, הוא משנה את הצבע שלו לכתום. ותראו עד כמה התפוז הוא אינטליגנט, שהוא יודע שמסתכלים עליו. הוא יודע שרוצים לקטוף אותו, והוא יודע שבני אדם מבחינים בצבעים. שירוק זה מורה על בוסר, כתום זה מראה שהוא בשל. ולא רק זה, התפוז כדי לשמור על עצמו, על זמן חיותו, בנה לעצמו כיפת ברזל. בנה לעצמו קליפה
שמגנה ושומרת על הטריות, על העסיסיות שלו. אני חושבת שאם יש פרי שיכול להישאר הכי הרבה, אפילו חצי שנה ויותר, ואת מקלפת ומוצאת שם פרי טרי, טעים, עסיסי, זה התפוז. ולא רק זה, התפוז בנוי מנות, פלחים. ולא רק זה, קחי פלח, תפתחי אותו, מה את מגלה שם? חברת טמפו, בקבוקונים, ולא תראי אפילו בקבוק אחד שהוא שוכב או הפוך, כולם בסדר מופתי כמו חיילים. מי סדרה את זה שם? איזה דיילת של איזה חברה? אחיות יקרות, ולא רק זה, כדי להמשיך את הדור הבא, התפוז, כל המידע שלו, כל מה שהוא מכיל, מהשלב של השורש והגזע והענפים והעלים והמרכיב שלו והוויטמינים וכל מה שהוא מרכיב והצורה שלו והכל, הכל מרוכז איפה? בגרעין. אמר להם הרב שך, כשאני מקלף תפוז, כשאני אוכל תפוז, אני רואה את אלוקים בתוך התפוז, אני רואה את בורא פרי העץ. תראינה אחיות יקרות, כמה אדם בדברים הכי פשוטים יכול להתחבר לבורא עולם. נשמה שלי, להתחבר לבורא עולם זה כוחות, זה תעצומות, זה רוגע, זה שלווה, זה תענוג, ובמיוחד בימים האלה, כמו שאמרתי, תראינה מה קורה בעולם, נשמות שלי. היה פה בישראל מזל"ט שהסתובב פה בישראל 3 שעות, ולא מה זה מזל"ט של חיזבאללה שהוא בא למעשה מאיראן, איך זה מעמיד ומסכן את כל הביטחון של מדינת ישראל. 3 שעות, מה זה? קודם כל זה פשלה של משרד הביטחון, של מערכת הביטחון, שאי אפשר לתאר 3 שעות ולא שמתם לב. ערב טוב. אחיות יקרות, כל זה הקדוש ברוך הוא מראה לנו, אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. הקדוש ברוך הוא באמת מראה לנו, תראינה מה קורה עם סוריה, עם טורקיה, עם רוסיה, שלחה טילים לסוריה דרך טורקיה, לא שלחה טילים. כל הדברים האלה באמת צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, ובאמת יותר מזה, שנבין מי אנחנו. אומרים חז"ל, נר השם, חודש טוב, ששמור לכם חליפות. אשרי. אחיות יקרות, אומרים חז"ל, נר השם, ורק זו יכולה לעשות דבר, אומרים חז"ל, נר השם נשמת אדם. מה זאת אומרת? שהוא עד הנר השם נשמת אדם. אומרים המקובלים שאם יש לנו חדרון חשוב ואנחנו רוצות להאיר את החדרון, מה אנחנו שמות כדי להאיר את החדר? מנורה, מאירת החדרון, את החדר. אם יש לי אולם ואני רוצה להאיר את האולם, אני אשים מנורה תעזור, היא תאיר את האולם? ממש לא, צריך משהו יותר עוצמה. זה תחרות זה. אחיות יקרות, את העולם, איך השם מאיר את העולם? עם שמש בת מיליוני מעלות. אומרים חז"ל, נר השם, זאת תביני מיד, נר השם נשמת אדם. הקדוש ברוך הוא כדי להאיר את האדם מצא לנכון לא פחות לא יותר להאיר עם מה? עם האור שלו, עם האור של בורא עולם. זאת אומרת מנורה לא תספיק, פרוז'קטור גם לא שמש בת מיליוני מעלות, לא רק אור נר השם נשמת אדם. למה? כי אומרים חז"ל, באדם יש כוחות של חושך כאלה גדולים, כדי להאיר אותם צריך את האור של בורא עולם. אור וחושך משמשים באדם בערבוביה, וזה מסביר את ההתהפכויות שלנו, את השינויים במצבי הרוח. רגע את מרגישה ככה, רגע בדיוק הפוך. למה פעם החושך, פעם האור? וכדי להתחבר לאור נשמה יקרה זה על ידי התבוננות. לראות בכל דבר ודבר שקורה לנו את הקדוש ברוך הוא. אני אומרת לכם, אין שמחה, אין תענוג, אין נחת יותר גדולה בחיים מלחיות בורא עולם בכל רגע, בכל שנייה. שום דבר לא ירחיץ אותך. אין לך עסק עם אף אחד, את לא צריכה להתחנף לאף אחד, את לא צריכה למצוא חן בעיני אף אחד. זה חיים של רוגע, של שקט, של תענוג. לעומת זאת, אדם שחי את העולם הזה, את החומר, את הגשמיות, הכל במקרה, הכל קרה מקרה.
אדם כזה יכול להגיע לדיוטה הכי תחתונה, לחושך הכי גדול. הקדוש ברוך הוא יכול לדבר איתו הכי חזק, הוא לא רואה, לא שומע, לא מבין. הנביא מספר על חיאל בית האלי, שומעת יא אלי? חיאל בית האלי, עזבי את העניינים. חיאל בית האלי היה בתקופתו של אליהו הנביא, היה כל כך רשע, כל כך אתאיסט, כל כך כופר, כל כך רצה להוציא את העיניים לכל מה שקשור לדת ודתיים, שהוא הגיע לחומת יריחו ורצה לבנות אותה. אתם יודעות שחומת יריחו יהושע בן נון, הוא זה שהרס אותה על ידי הקפות ושופרות, והוא קילל יהושע, מי שיבנה את החומה ימותו כל ילדיו. חיות יקרות מגיע חיאל עם האופנוע שלו, מביא כמובן את כל התקשורת להוציא את העיניים, גל"צ, ורשת ב' וה-BBC וה-DVD וה-GGG, כולם מגיעים והוא מתחיל לבנות, וכל מי שעובר אומר לו, חיאל, עזוב אותך, בחייאת, מה אתה עושה? למה אתה משחק באש? אתה מסכן את עזבו אתכם, כללה, כישופים, עין הרע, דתיים, שטויות, לא מאמין בזה. חיות יקרות מתחיל לבנות את החומה, הוא עוד לא מסיים את השורה הראשונה, באים מודיעים לו, חיאל, הבן הגדול שלך סגיב, גילו לו את המחלה במוח, מצב קשה, ממהיר. אומרים לו, יאללה בוא, עזוב אותך, תרד מזה, הקדוש ברוך הוא מאותת, שום דבר, מה זה קשור אין דתיים שגם נמצאים יש להם ולא בנו את החומה וזה. כשאדם רוצה לתרץ את עצמו, הוא יכול לראות את בורא עולם, אין ינק, אבל הוא לא רואה. והמשיך לבנות ונפטר הבן. והמשיך לבנות חיות יקרות, ובאים מודיעים לו על הבן השני, והוא ממשיך והבן השני נפטר. תראה מה זה, אדם שלא מחובר לבורא עולם יכול לקבל מכה ועוד מכה ועוד מכה ועוד מכה, הוא לא יודע נפשו. יכול אדם לאבד הכל, והוא לא רואה שום דבר, הוא בחושך, החושך שולט עליו. אבל יש כאלה שמקבלים מכות, הם יודעים שכאילו זה בורא עולם, ויכול להיות שמותת להם פעידותים, אבל בסופו של דבר כאילו זה לא יותר מנחה שמהם. כואב להם פעמים שכאילו הם כל כך מנסים, משתדלים ועדיין מקבלים את המכות האלה. וזה בעצם כאילו מה שמעורר את החוזק של האמונה של אותו בן אדם שמנסה להתחזק. מעורר את החוזק? מחזק את האמונה? לא, זה מוריד, מחליש את אותו בן אדם. כאילו אני יודעת שבורא עולם הוא הכל יכול, מצד שני כאילו אני אגיד לך מה זו, אנחנו רוצות שכשקשה לנו, אז קיבלתי איזה קבלה, זהו, הכל נפתח לי. זה לא עובד ככה, לפעמים זה כן עובד, יש ניסים כאלה, אבל ברוב המקרים זה עולם של ניסיון, זה עולם של בחירה, וצריך באמת לדעת שבורא עולם יודע מה טוב לך. גם אם נגיד ניקח אותך, כמו שאני אדבר עלייך, את רוצה מאוד זיווג, וברוך השם התחזק ועשית מעשים, ראש השנה והיום כיפור, חבל הזמן, רואים את הקדושה על הפנים שלך עדיין. החיות רואים מי עושה מעשים של קדושה ומי עושה מעשים לא של קדושה. אני קולט את זה מיד, אפילו צריכה לראות בטלפון שומעת. החיות יקרות, מה קורה? הקדוש ברוך הוא יודע, נכון, התחזק, אשרייך, זוהר, קודם כל לא יודעת כמה גזירות ביטל, כמה שפע שהועד, אי אפשר לדעת, אנחנו לא מבינות מה קורה. אבל יודע בורא עולם, עם מי עכשיו תתחתני? עם בחור שהוא דתי לפי דעתי, עכשיו את בתור בחורה, אישה, יש לה אמונה, אפילו תהיה רחוקה, אבל יש לה את האמונה, יש לה את החיבור. אישה יותר בנויה, יותר רוחנית, יותר קרובה לשם, היא פחות בעייתית. גבר, אם אין לו יראת שמיים, הוא בשרה. איך אמר הרב יוספי? הוא אמר לאיזה בחורה ככה, היא סיפרה לי, אל תתחתני בגברים שיש היום, הם זבל. ככה אמר לי. שמעת רחלי? לא, תודה. לא. החיות יקרות, הוא יודע במצב הזה, בחור עם יראת שמיים, רוצה קצת יותר, רוצה שתהיה לו אברכית, מבינה? אז מה הוא נותן לך? עוד קצת קשיים, עוד קצת תחי אלוקים, עוד קצת תתבונני, תתחברי, תתחזקי, אני אביא לך מישהו בנוי, מישהו ז'ונגלר ככה שיעשה אותך מאושרת. הכל לטובה. אבל כשאדם רואה אלוקים, גם אם הוא יכול להיות בקושי הכי גדול בעולם, יש לו כוחות. עובדות מספרים, אריה דרעי, שמעתם את השם הזה, נכון? אריה דרעי, הנכד הראשון שלו, אמרתי לכם, אינטליגנציה שואפת לאפס. הנכד הראשון שלו, לא עלינו, לא על אף בית בישראל, אחיות יקרות, ילד, תינוק בן 7 חודשים, סיפרתי את הסיפור הזה שבוע בדימונה, קמה אישה שהבת שלה היה את הסיפור איתה, היא הייתה המטפלת של הילד. בן 7 חודשים לוקחים אותו למטפלת, לא עלינו, המטפלת שמה את הילד לישון, הילד נפטר, מת. לא ידעו אם זה מוות הריסה, או שהוא בלם משהו, או שהיא לא עשתה לו גרב, לא יודעים מה בדיוק, כי אתם יודעות שעל פי ההלכה אסור לנתח את הגופה אחרי המוות. אסור.
אז לא ידעו מה הסיבה, המטפלת, מה זה לקחה את זה קשה, מה זה האשימה את עצמה, אולי אני לא הסתכלתי מספיק, אולי לא טיפלתי כמו שצריך, אולי, הייתה שבורה, רצוצה, לא הייתה יכולה להוציא את האף שלה מהחלון. ראיתי קורות, תארו לכם מה זה צער, סבא וסבתא קוברים את הנכד הראשון, אמא ואבא, הילד הראשון בן 7 חודשים. איזה צער, איזה כאב. מיד אחרי הלוויה, עוד לא הלכו לבית אבלים לשבת השבעה, ביקשו משפחת דרעי מהנהג שיקח אותם קודם כל למטפלת. הלב עדיין שותה דם, עדיין הגבורה, כל הפרידה הקשה הזאת, שהשם לא יראה את זה לאף אדם בישראל. אחיות יקרות ביקשו ללכת למטפלת, ולמה? כדי להטיח בה את כל העצבים, את כל התסכולים, את כל הצער והכאב, שהיא אשמה ושיעבור לה ולילדים שלה? ממש לא, כדי לעודד אותה. כדי לומר לה, תדעי לך נשמה, הכל בידי שמיים, זה היה צריך לקרות, זה גזרה, זה לא משנה, אצלך, זה לא משנה, זה משמיים, את לא קשורה לזה, את לא צריכה להאשים את עצמך. ולא רק זה אמרו לה, תדעי לך, את הבן הבא שלנו, אנחנו נשים רק אצלך, רק את תטפלי בו. וכל רב שהגיע במהלך השבעה לנחם את משפחת דרעי, אמרו לו, תעשה טוב, אם אתה מעריך אותנו, לך למטפלת, תעודד אותה, חזק אותה באמונה. תראה את הכוח של אדם שמחובר לבורא עולם, יכול להיות בסיטואציה הכי קשה. קחו לעצמכם סיטואציות אחרות עליכם, מישהי פגע בה, כמה קשה להבליג, כמה קשה להתעלות, כמו אותה אישה שסיפרתי לכם שאתמול היא באה כדי מה שנקרא לנקות את הראש לפני שהיא הולכת לרבנות, לראות שהיא עושה את זה בצורה נכונה. אחיות יקרות, קשה, אדם שנפגע, קשה לו להתעלות ולחשוב שכל, להתעלות מעל הרגש הקשה. תארו לכם מה זה רגש וצער של אדם שאיבד נכד, של אבא שאיבד את הילד שלו. אבל כשאדם מתחבר לאלוקים, שיודע הכל מושגח בהשגחה פרטית, אדם שחי ריבונו של עולם, ההסתכלות, ההתבוננות הזאת, מעצימה אותו, נותנת לו באמת כוחות עילאים, כוחות אדירים. יותר מזה, תראה לכוח של התבוננות. רגע אחד של התבוננות, אדם יכול להציל את החיים. הרב יוספי, שמי שמכירה אותו הוא רב מאוד מאוד תקיף, הוא לא רואה בעיניים, יש הרבה רבנים שהם בגדר מרצים, ועודם במקומם, אבל הרב הזה זה לא מרצה, זה רב בישראל, הוא אדם מאוד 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 גדול. מכירה אותו בתל? הרב יוספי? לא. כן, אני הייתי בסמינר, אז ראיתי אותו. חמוד הזה של היופי יש שלו. מרמורות בקרב הבנות. נכון, סימפוזיון. אחיות יקרות, הוא מספר, יש לו שיעור לבחורים מתחזקים. הוא מספר, הזמן עובד כולה. איך נקרא לשיעור? הוא מספר שיום אחד אחרי השיעור, אחד הבחורים שהתחזקו, ניגש אליו ואומר לו, הרב, תשמע, יש לי חבר כופר, אתאיסט, לא מאמין בשום דבר, לא מאמין בכלום. במקרה, יש לנו איזה סידור ביחד, אז הוא בא לאסוף אותי מהשיעור. הרב, תעשה טובה, זה פתח, כמה מילים הרב יכול לדבר איתו, אולי להכניס לו אפילו איזה צוהר של מחשבה על אלוקים. אמר לו הרב, למה לא? בשמחה. באמת אחרי השיעור הם יורדים למטה, רב ככה, מחכה לבחור, הבחור ניגש לרב, שלום הרב, אני החבר של ההוא. אומר לו, תשמע הרב, אני לא מאמין בכלום, לא מאמין, כופר בהכל, אני מאמין באבולוציה, במפץ הגדול, בזה. הרב, אם אתה יכול לשכנע אותי בבקשה, כמה דקות אני שומע, אני מאזין. אומר לו הרב, תגיד, מה, באמת לא מאמין בכלום? אף פעם לא אמרת ברוך השם? לא היה לך מעולם רגעים שאמרת ריבונו של עולם תעזור לי? לא היה לך דבר כזה? אומר לו הרב, שום דבר, אין בשבילי בורא עולם, אין, לא מכיר מילה כזאת. אומר לו הרב, תגיד לי, על משה רבנו שמעת? אומר לו, שמעתי, כן, סיפור, שמעתי. אומר לו, אתה יודע שמשה רבנו היה נסיך במצרים. יום אחד משה רבנו מספר את התורה, הולך שם ברחוב דיזנגוף סנטר, רואה פתאום סיטואציה, איש מצרי מכה איש עברי, איך שרואה את זה משה רבנו מתעצבן, בואי נא, מה אתה מרביץ בו, מקצר אותו, מקמת אותו, זה, הורג אותו. מיד מלשינים על משה רבנו, לוקחים אותו למשפט ורוצים מדינו מוות, ואיך? שמים אותו במיטה משיש, משטח משיש, והמוציא להורג צריך לערוף את ראשו. אחיות יקרות, משה רבנו ככה שוכב, נכנס המוציא להורג ככה עם שבריה, ככה חדה, כל ככה כמו שצריך משויף, ואיך שהוא ככה לוקח ככה תנופה, מוריד את השבריה לצוואר של משה רבנו, נס גדול.
הצוואר הופך להיות שיש, השבריה נשברת, אף על המוציא להורג הורגת אותו. איך שרואה את זה משה רבנו, ערב טוב. חודש טוב נשמות. איך שרואה את זה, מי ינצל את ההזדמנות, בורח למדיין וככה הוא ניצל. אומר הרב לאותו בחור, תגיד לי, מי נראה לך עשה את זה? דרווין, המפץ הגדול? יש בורא עולם, יש אלוקים, יש בורא עולם. תסתכל עליו, אומר לו, הרב, אתה באמת מאמין בסיפורים של הסבתות האלה? אתה מאמין בזה? אומר לו, בטח, איך אומרים חז"ל, אפילו חרב אדם מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מהרחמים, בטח. אומר לו, הרב, תודה רבה, תהיה בריא, מאמין בהכל מה שאתה רוצה, הכל בסדר, תהיה בריא, הולך. לימים אותו בחור נוסע ליפן לעשות עסקים. החיות יקרות לאט לאט מתחבר עם החבר'ה של העולם התחתון שמעלים חופשי אנשים לעולם העליון. לאט לאט רוכש את האמון שלהם והופך להיות הבלדר שלהם. בלדר, רחלי יודעת מה זה בלדר? על בלדרים של היצרה לפעמים. מעביר דברים וכסף מקום למקום. החיות יקרות, לא סוחר, מעביר כסף מקום למקום. יום אחד כמעט שנתיים ביפן, בלדר, נותנים לו סכום מזוודה עם סכום עתק של כסף, סכום מאוד מאוד גדול, להעביר ממקום למקום. הוא ככה הולך עם המזוודה, פתאום הוא חושב לו, רגע, על מה אני פה ביפן? לעשות כסף. גם אם אני עוד 50 שנה יעבוד קשה, יקרא את עצמי, אני לא אגיע לסכום שיש ביד שלי. זה הזמן, לעשות את המכה, יאללה, זה הרגע. מהר לוקח מונית, נוסע לשדה התעופה, מחפש טיסה ראשונה, לא משנה, קזחסטן, קזבוב, לא משנה. קודם כל לצאת מיפן, יושב במטוס, מה זה הנחת רווחה, מבסוט, מאושר, מתחיל ככה לחשב, איך הוא משקיע, איך הוא עושה, איך הוא משלש, איך הוא מכפיל את הכסף. החיות יקרות יורד מהמטוס, יוצא מהטרמינל שם, ופתאום הוא קולט נינג'ות יפניות סוגרות עליו, תופסים אותו, מכניסים אותו לרכב, שמים לו בת שחור על העיניים. שמים לו בת שחור על העיניים ולוקחים אותו, מסיעים אותו לאיזה מרתף, מורידים אותו ושמים אותו פתאום על מיטה משיש. הוא שוכב שם על המיטה, פתאום נכנס למרתף, נינג'ה יפנית עם שבריה. כמו הלב שלו, דופק. והוא ככה עושה לו, ועוד רגע נגמר, עורקים את ראשו. מה הוא נזכר פתאום? וואי, אני כמו משה רבנו! אני כמו משה רבנו! ואז הוא מספר, רגעים, שניות. הוא מרים עיניים לשם ואומר, ריבונו של עולם, אלוקים, אם אתה קיים, וזה נכון שאתה בורא עולם וכל יכול, תציל אותי. אם אתה רוצה שאני אאמין בך, זו ההזדמנות להוכיח לי שאתה קיים. הוא אומר, הנינג'ה ככה מתקרב, תעושה לו את הפשפש הזה, איך שהוא בא להנחית לו את השבריה, פתאום נכנסת אישה למרתף, מסתכלת עליו, זה רגעים, צועקת, לא, אל תהרוג אותו, הבן אדם הזה הציל את הבן שלי לפני 5 שנים ממוות בתור, אל תיגע בו! חיות יקרות, האישה הזאת כנראה מוברגת ככה היטב בתוך המאפיה, תפסו אותו, אמרו לו, ביז'ו, לא רוצים לראות את הפנים שלך ביפן, שמעת? טוס מפה, וכך הוא ניצל. אומר, אני ראיתי את אלוקים, כי איך יכול להיות שהצלתי את הבן שלה לפני 5 שנים, ואני רק ביפן יהיה בשנתיים. חיות יקרות זה רגע של אדם שמתבונן רוצה לראות את אלוקים. אדם שרוצה לראות את אלוקים הוא רואה, ורואה בגדול, וזה מעצים ייתן כוחות שאי אפשר לתאר במילים. לעומת זה, אם נסתכל על אותו חייל בית האלי, כל ילדיו נפטרו, כל ילדיו, והוא המשיך לבנות את חומת יריחו. תראינה כמה החושך שבאדם כזה גדול, שאדם שלא מתחבר לאלוקים, אדם שלא חי בורא עולם, שאין לו התבוננות, בינה ובניין החיים, יכול הקדוש ברוך הוא לדבר, הוא לא רואה, החושך שולט. כן, כן. צריך להתכוון חזק במשיב הרוח. מוריד הגשם, אנחנו בימים האלה, בזין וחשבון, לא, אנחנו כבר התחלנו. משיב הרוח, מוריד הגשם, התחלנו. אבל ברך עלינו וגז וחשבון. מתי זה יוצא? החיות יקרות, תראינה, אור וחושך משמשים באדם בערבוביה, ובאמת, כמו שהתפתחתי ואמרתי,
אנחנו בתקופה לקראת גאולה, שתדע לכם איך אמר הרב כדורי, לא אמר, הוא השאיר פתק, שבחודש אב תשע"ב יהיה משיח, תהיה גאולה. שתדע לכם שיכולנו לקבל משיח כבר בחודש אב, העולם מזמן מוכן לגאולה. כל מה שאנחנו רואים בימים האלה זה דברים שמובאים בנביאים כשלב סופי, כשלב אחרון לפני הגאולה. הקדוש ברוך הוא משעה את זה עוד. למה? כי הוא רוצה להביא לנו את הגאולה בחסד ורחמים. שתבנה, קראתי ככה מאמרים על המורדים בסוריה, שתבנה שהמורדים בסוריה, מי אלה האנשים האלה? זה האנשים הכי מסוכנים בעולם, זה אל-קאידה, חיזבאללה, כל הארגוני טרור הכי גדולים, הכי נוראים, זה המורדים האלה. ואיך אמרו לפני החגים? אסד, אנחנו בדרך אליך, לדמשק, אבל אחר כך לירושלים. אוי ואבוי לנו עם האנשים האלה, אלה את הפנאי והמחשבה לעלות לירושלים. אחיות יקרות, והקדוש ברוך הוא נותן להם להגיד את הדברים האלה. למה? עם ישראל, תעצרו את החיים, רגע, תתבוננו, מה קורה איתכם? איך אתם נראים? באמת, איזה שפל, עזבו משיח, העולם הזה. מה קורה עם עם ישראל? מה קורה עם עם ישראל? אחיות יקרות, ככל שבאמת בימים האלה, אנחנו בפתח של שנה חדשה שתבוא עלינו לטובה, לחסד, לרחמים, לישועות בעזרת השם, לזיווגים של כולכם, בחורים צדיקים. אחיות יקרות, באמת, מי שרוצה ברכה, מי שרוצה הצלחה, מי שרוצה כוחות, מי שרוצה נחת רוח, מי שרוצה סובלנות, נשמה שלי, חפשי את בורא עולם כל רגע, כל שנייה, ולא צריך להגיע עד השפל, עד הדיוטה התחתונה, כדי לזכור שיש אלוקים. לצערי, הטבע של האדם, מתי הוא נזכר שיש אלוקים? שרנו. ישבתי השבוע, קשרה לה יום ראשון מישהי, אומרת לי, תשמעי הרבנית, אני יודעת שאת עסוקה, אבל היום את מקבלת אותי. אם לא, אני מתה, אני כבר מחכה לך 3 חודשים עד שיצא, היום! אמרתי לה, טוב, תבואי. חיות יקרות, אני יושבת איתה, האישה הזאת, מנהלת אחד המפעלים, אתם מכירות מפעלי רותם? כן. זה מי שיש לו מזל בפרנסה עובד שם, כי העובדי ניקיון מתחילים מ-15,000 שקל שם. אחיות יקרות, אני לא מוצאת לשם, אני אלך לשם. היא מנהלת. אבל צריך קצת אינטליגנציה, גם לנקות. אחיות יקרות, היא מנהלת אחד המפעלים שם, אישה מאוד כריזמטית, ככה, בלבוסטית, ככה, עם כוחות, אנרגיה, איך היא אומרת לי, הרבנית שתבין, את רואה אותי עכשיו שבר כלי. אבל אני למעלה מ10 שנים עובדת מ7 בבוקר עד 12 בלילה. יש לי 4 ילדים. 7 בבוקר עד 12 בלילה. עובדת. לא. 4 ילדים. יותר מ-15. את מדברת על עובדי ניקיון? אתם כבר מצחן ביניכם. מי שלח אתכם רבנית שמרית? רק פרוטקציה, ומי שקרוב לצלח מקבל שם. עולה גם המלח, עצמתם שגורה. זה שורה, מי שמכירה, מרמת חובב ועד לכיוון ים המלח, אין סוף מפעלים. זה נקרא רותם, צ'נית, פוספטים, ים המלח. זה הכל גוש אחד. הרבה מכלכלת ישראל, אם לא רוב כלכלת ישראל, עומד על המפעלים האלה. מפעלים שמכניסים מיליארדי דולרים כל חודש למדינת ישראל. וזה מקבלים טוב. אחיות יקרות, בקיצור, שתבנה שהיא לא איזה אישה אנרג'ייזר, משהו, מנהלת מפעל, מכתיבה, כולם. היא אומרת לי, מעולם לא ראו אותי נזילת דמעה, מעולם. היא אומרת לי, תשמעי, הרבנית, אני אגיד לך את האמת, לא חסר לי כלום, יש לנו כמה רכבים, כמה וילות יש לנו. אני כל פעם מחליפה, אני לא יכולה להיות באותו בית וזה כל פעם, אז כל פעם בונים משהו חדש. אומרת, תשמעי, לא חסר כלום. יום בהיר אחד התקפה בחרדות, בדיכאונות, רעידות, תופס את התינוק שלה, אומרת, רגע, מה את רוצה ממני? זורקת אותה, אני לא רוצה לתפוס אותה. מה זה מחשבות? היא אומרת, את לא מבינה. כשהיא שמעה על המקרה של האמא מירת שרצחה את הילדים שלה, היא קראה לאמא שלה שתשמור עליה, שלא יעלה לה משהו למוח בלילה. בקיצור, בוכה לי, היא אומרת לי, תשמעי, הרבנית, אני קוראת תהילים, וכמה כואב לי להגיד שהיום אני קוראת תהילים. במשך שנים שהכל דפק, שהכל תקתק, לא חשבתי, מה קשר תהילים, מה קשר, יש אלוקים תהיה בריא, שלום שלום אתה בחלום, הכל בסדר, הכל תקין. אומרת לצערי היום, הייתי צריכה להגיע לשפל, לדיוטה הכי תחתונה כדי להבין שצריך טהרת משפחה, שצריך נטילת ידיים בבוקר, צריך קצת ברכות השחר, צריך קצת לנשמה. אני הסברתי לך, היא אמרה לי, הייתי אצל פסיכיאטרים הכי גדולים, על שעה לקחו לי 2,000 שקל.
היא אומרת, כל הכדורים, פסיכיאטרים, פסיכולוגים, כל הפסיכים למיניהם, אף אחד לא עזר לה בשום דבר. אמרתי, הנשמה שלי, תביני, את גוף ונשמה. כמו שאת מטפחת הגוף, אם את לא תאכלי יומיים, מה יקרה לך? תהיי בדאון, ביומיים, במקרה הטוב. חיות יקרות, חייב לאכול אותו דבר, הנשמה צריך להבין, אם את לא נותנת לנשמה אוכל, ולו מעט, הנשמה לא צריכה הרבה. אבל קצת, אם תעשו חשבון, אנחנו רוב החיים עסוקים במה? בגוף, בחומר, בסוס מה שנקרא. חיות יקרות, החיות יקרות. אמרתי לה, נשמה, עסוקה כל החיים שלך בגוף, הנשמה רעבה, הנשמה שלך התמוטטה, אין, את צריכה להחיות אותה. באמת אמרתי, תתלי ידיים בבוקר, ברכות השחר. סליחה, תתחילי טהרת משפחה כמו שצריך, תדעי לה שמע ישראל, כשהיא ככה נתקפת בחרדות, תקרא מהר שמע ישראל, כל מיני דברים כאלה. היא ירדה מהרכב, היא אומרת לי, תשמעי, הרבנית, אני כבר מרגישה יותר טוב. אבל לצערי, באמת, הרבה פעמים אנחנו מתעוררות מתי שאנחנו מגיעות לדיוטה התחתונה. איך סיפר יהודי בהלוויה של הרב פלוך, שמעתם את השם הזה? לא. הרב פלוך זה יהודי בן זמננו, צדיק, אדם גדול מאוד, שגר בתל אביב שם ליד דיזינגוף סנטר, והיה לו מנהג במשך שנים, כשהוא היה בא להתפלל ערבית, היה אוסף חבר'ה מהרחוב, בוא נעשה רבע שעה שיעור תורה, הלכה, סיפור, משהו. יום אחד הוא מגיע, נכנס לבית כנסת, יש בחור אחד. אמר לו, וואי, לא חבל שרק בחור אחד ישמע, בוא נצא לחפש חבר'ה. יוצאים, מתחילים להציע לעוברים ושבים, סליחה, שלום אחי, אתה מוזמן, שיעור תורה, בוא, רבע שעה ככה, קצת לנשמה, קצת לנפש, יוגה, מדיטציה, משהו טוב. אף אחד, לא מהר, לא מתחבר, לא זה. 20 דקות, הבחור לרב, הרב, בוא, 20 דקות, לא הולך, בוא נשב אנחנו, זה גם משהו. אמרו לו, תקשיב, לא חבל, כבר שיעור תורה, שעוד מישהו יזכה, אתה יודע מה, בוא נעשה השתדלות אחרונה. בוא נעלה לקומה הראשונה, דלת אחת נמצוא שמה. אם יצא הבן אדם יבוא, עשינו עוד השתדלות אחרונה. הוא מספר, הם עולים שמה, קומה ראשונה, נוקשים על הדלת, אין קול, אין עונה. הרב פלוך, זהו, זו הזדמנות אחרונה, לא מוותר. דופק יותר חזק, אין קול, יותר חזק. פותח לו בן אדם, אומרים לו, שלום אחי, באנו להזמין אותך לשיעור תורה. ההוא איך שמע את זה, החביר, התחיל לראות כולו, עומד ליפול, תפסו אותו, מה הכניסו אותו, מים עם סוכר וזה. אומרים לו, אדוני, לא, שיעור תורה זה לא מכות, זה לא עיקולים, זה לא כסף, זה לא כלום. שיעור תורה. אומר להם, לא בגלל זה, זה בסדר, תנו לי להירגע. כשנרגע אותו בן אדם, אומר להם, אני רוצה להראות לכם משהו. הוא לוקח אותם שם לחדר בפנים, הוא פותח את הדלת והוא מראה להם שבפינה של החדר, מהתקרה, משתלשל חבל, ולמטה יש רפרף. הוא אומר, אתם לא מבינים מה עשיתם עכשיו. חבל מהתקרה ושרפרף. הוא אומר, אתם לא יודעים מה עשיתם עכשיו. הוא אומר להם, תדעו לכם, אני אדם ערירי, אין לי אישה, אין לי ילדים, אין לי משפחה. כי כשיכולתי לבנות את הבית שלי, הייתי עם האף למעלה. חשבתי שמתי שאני רוצה, אני אביא איזה בחורה שאני רוצה. אבל זה לא הלך כמו שרציתי. וכשרציתי בחורה, לא היה לי את מי למצוא, וככה לא התחתנתי, לא הקמתי בית, לא משפחה. לא רק זה, בשנים האחרונות, המצב הבריאותי שלי בקנטין, הבדיקות, כל הזמן תוצאות יותר קשות ויותר קשות. מבחינה כלכלית המצב, מה שנקרא, חרבו דרבו, רק עיקולים ורק מס הכנסה ומע"מ ובלגן. הגעתי למצב, למסקנה, על מה לחיות? על מה לחיות? אין על מה, אין בשביל מה, אין בשביל מי, אין לי ילדים, אין לי אישה, אין לי בריאות, אין לי אוכל, רק עיקולים, רק בלגן, רק קרנה, רק דרבה, מה יש לי לחיות? אמרתי, אני שם קץ לחיים, זהו, לא רוצה לחיות. הכנתי את החבל, שמתי את השרפרף, עמדתי על השרפרף, הנפתי את החבל על הצוואר, אבל באותו רגע הרגשתי פחד, זה רגע של אמת. הרגשתי פחד כזה גדול. הרמתי עיניים לשמיים ואמרתי כך, אלוקים, אם אתה קיים, וכמו שהדתיים אומרים שאתה אבא לי, אתה אבא שלי, אתה מכיר אותי, אתה אוהב אותי, אכפת לך ממני, תן לי סימן, תן לי איזה סימן. ומה אני שומע? נקישות על הדלת. אמרתי, בטוח זה העירייה, בטוח עוד עיקול, עוד מכתב של איזה קרנה ודרבה. אמרתי, לא עונה, אבל לא הלכו, עוד יותר גדול. אמרתי, מה זה? למות רוצה, גם נתנו לשקט, להתאבד, למות לשקט, גם זה לא. להתאבד, גם זה לא. עוד יותר חמדות, זה קורה, אתה מתאבד. אני פותח את הדלת, מה אתם אומרים לי? אחי, באנו להזמין אותך לשיעור תורה. הרגשתי שהקדוש ברוך הוא מדבר איתי, ואומר להם, תקשיבו טוב.
אומר להם שלא תראו אותי היום, אני נשוי, אבא לילדים, עם זקן ופאות. אל תראו אותי היום ככה, שתדעו לכם שבבני ברק כשסגרו את רחוב השומר, רחוב קלמן, הרחוב הראשי, לכניסת רכבים בשבת, איך סגרו אותו? שמו 2 עמודים עם יציקה ושרשרת באמצע. בשבת הראשונה הגיע ג'יפ עם 2 בחורים צעירים, אמרו מי יסגור פה רחוב מדינת ישראל? לא מספיק להיות משתמטים, לא משתמטים בצבא, אוכלים על חשבון משלם המיסים, גם רוצים לסגור את הרחובות הזה, רכב לא יכול לעבור, אבל ג'יפ קורא נכנסים בגדול, מי אתם הדתיים? איך שבא הרכב להיכנס, הג'יפ להיכנס, במקום שהשרשרת יקרה, העמודים התנתקו מהמקום, עפו על הג'יפ, הבחור אחד נהרג, הבחור השני נפצע קשה. אומר להם, תדעו לכם, אני הבחור שנפצעתי קשה. אבל למרות הפציעה שלי, לא רציתי להאמין שיש אלוקים, לא רציתי להתבונן, לא רציתי להתחבר. לצערי, הייתי צריך להגיע למקום הכי שפל, לדיוטה הכי תחתונה, כדי לדעת שיש אלוקים, כדי באמת להתחבר לאלוקים. אחיות יקרות, באמת, הגיע הזמן גאולתכם. אנחנו לקראת גאולה, הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו חזק. אני חושבת שהתרשים שביבי נתניהו עשה לאום, זה לא לאום, זה לנו. אנחנו רגע לפני הפס האדום, אחיות שלי. אחיות יקרות, באמת, מי שבימים האלה תזכה להתחבר לשם, ולהתחבר לשם זה לא בשמיים. כל דבר לראות תפיסת אוטובוס, תראי פה עולם, הכל לטובה. אבל יפטרו אותי, שום אל תפחדי משום דבר, נשמה, יש אבא לי. אני אומרת לכם, שאני ראיתי את החיות בספארי, אמרתי, על מה אנחנו מפחדות? על מה אנחנו חוששות? הוא דואג לכל החיות בסדר כזה. לאף אחד לא חסר שום דבר, אין להם כאבי שיניים, אין להם כאבי מחזור, אין להם שום דבר. אין להם בעיה ללדת, אין בעיה להביא ילדים. אז מה אנחנו דואגות? יש לנו אבא כזה, דואג לחיות, לא ידאג לנו. ותדע לכם, בזוהר הקדוש כתוב, יש עניין, יש מושג של מוחין דקטנות. כשאדם חי מוחין דקטנות, מה יהיה, אבל לא מסתדר, חשבונות, חישובים, היגיון, אז הוא סוגר לעצמו את כל השפע, הוא מקטין לעצמו את כל השפע. אבל כשאדם חי במוחין דגדלות, חי בורא עולם, מה יש לי לדאוג? מה יש לי לפחד? מה שאני רוצה בורא עולם ייתן לי, מה שאני רוצה בורא עולם מסתדר לי. אז הוא פותח במחשבה, בהתבוננות, בהתחברות לריבונו של עולם, פותח את כל צינורות השפע. השם יזכה את כולנו, להתחבר לאבא לב. אמן. בעזרת השם להתחזק, להתעצם באמונה. אמן. נזכה להשתמש באור השם נשמת אדם. אמן. נזכה כולנו לחזור בתשובה שלמה ולגאולה שלמה. אמן. בחסד וברחמים. אין עוד מלבדו, מלוא כל הארץ כבודו, הקדוש ברוך הוא